עוד משחק? מה? דוריטוס השיקו שני טעמים חדשים ונועזים? סלסה מקסיקני חריף ואסיאתי חריף? להתנסות הקש? מה זה הקרנץ' הזה? אפשרות לפרסם את הטעמים החדשים של דוריטוס? אישור, ברור שאישור! מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת, דניאל? אנחנו טים. אוקיי, אוקיי. אם כבר אתגר דוריטוס, בוא נעשה את זה קצת יותר מעניין. כל אחד מאיתנו מייצג טעם, ואתם צריכים לנחש מי זה מי. שלי פיקנטי. חמצן. מתחתת. אני יכול לטעום את מקסיקו בכל קראנץ'. וואו, הטעם הזה מעיף אותי לשיא. זה חריף. הצלחתם לנחש? תודה על השתתפותך. הטעמים החדשים מחכים לכם בחנויות. היי. איפה דוריטו שלי? בחנויות, נו, אתה לא מקשיב. חפשו את השקיות הנוצצות בחנויות. איזה טעם תנסו ראשון? תכתבו לנו למטה בתגובות.